אזרחי ישראל, לב האומה כולה עם משפחות הנופלים. אנחנו כואבים את כאבכם. אנחנו מרכינים ראש בפני בנינו שנפלו כדי שנוכל להמשיך לחיות כאן בארצנו. אני מבקש להביע בשם ממשלת ישראל וכל עם ישראל את הכאב העמוק שאנחנו חשים. אנחנו שולחים את תנחומינו להורים, לילדים, לבנות הזוג ולמשפחות של חיילי צה"ל שנפלו בקרב על הגנת מדינת ישראל. אני מבקש לומר לכם שאין מלחמה צודקת מזאת שבניכם, בנינו, נפלו בה בגבורה. אנחנו נשלים את המשימה שבה הם החלו. אנחנו נחזיר את השקט והביטחון לדרום, למרכז ולכל חלקי הארץ. בשם כולכם, אזרחי ישראל, אני מבקש לשלוח ברכת רפואה שלמה לכל החיילים הפצועים. אני מאמין שכל אחד מאיתנו מכיר לפחות מישהו אחד שמשתתף במערכה, והערבות ההדדית הזאת, המיוחדת לנו, לעמנו, היא גם סוד כוחנו. עלינו לעמוד יחד מאוחדים, עלינו להיות חזקים בימים קשים כמו היום הזה, וגם בימים כאלה שייתכן שעוד יבואו. אנחנו מצויים במלחמה על הבית. כוחותינו פועלים בשעה זאת בשטח. הם פועלים במקצועיות, בנחישות ובעוצמה גדולה, בעוצמת אש גדולה, אבל גם בעוצמת רוח מופלאה. חיילי צה"ל, אני מבקש לומר לכם שאזרחי ישראל עומדים מאחוריכם וגם מתפללים לשלומכם. למשפחות היקרות אני מבקש לומר, אני מודע לדאגה שלכם. כולנו שותפים לה. אנחנו עושים הכל כדי לשמור על חיי האזרחים שלנו, וכן גם על חיי החיילים שלנו. ישראל לא בחרה להיכנס למערכה הזאת, אך מהרגע שהיא נכפתה עלינו, נבצע אותה עד השגת המטרה. השבת השקט לאזרחי ישראל לתקופה ממושכת, תוך פגיעה משמעותית בתשתיות החמאס ושאר ארגוני הטרור בעזה. איננו נרתעים, אנחנו נמשיך בפעולה ככל שידרש. הפעולה הנוכחית נחוצה לביטחונם של אזרחי ישראל. בפעולה הלילה חשפנו עוד מנהרות, מנהרות שמתווספות למנהרות רבות אחרות שחשפנו ושחלקן כבר הגיע לשטח מדינת ישראל. החמאס השקיע בהן שנים של עבודה, בהון עתק, במטרה לבצע פיגועי טרור המוניים וגם לבצע חטיפות. אנחנו מצאנו אזיקים, מצאנו סמי הרדמה. אין כאן שום שאלה. המערך הזה הוא מערך אסטרטגי של החמאס. השקיעו בו ביצורים, חשמל, כבלים, קשר. הכל כדי לחדור, לפגוע פיגוע המוני וגם לחטוף. עכשיו, איום המנהרות איננו חדש לנו. אנחנו סיכלנו מספר ניסיונות בעבר לבצע פיגועים באמצעותו, אבל הפעולה הנוכחית היא הרבה יותר רחבת היקף. זה אומנם מהלך עתיר סיכונים, אבל הוא חיוני. כי אם המנהרות הללו לא היו נחשפות,
התוצאות היו יכולות להיות קשות בהרבה. מנהרות כמו שחשפנו בימים האחרונים יכולות להיפתח ביישובנו, בתוך גן ילדים, בחדר אוכל. והתוצאות היו יכולות להיות קטלניות. זו אכן הייתה תוכניתו של החמאס, ונגדה אנחנו פועלים. כפי שאמרתי שהתחילה הפעולה שלנו נגד המנהרות, אין ערובה של 100% הצלחה. אבל אנחנו עושים הכל כדי להשיג את המרב. ואני חייב לומר שהתוצאות שחיילי צה"ל השיגו עד עתה בשטח הן מעל התחזיות, מעל המצופה. בימים שלפני היציאה לפעולה הקרקעית, עסקנו בבניית התשתית המדינית והצבאית לפעולה, ועשינו את זה במספר מישורים בו זמנית. קודם כל, ידוע לכם שנעננו להצעה המצרית להפסקת אש, וגם לשתי הצעות נוספות, הצעה להפסקת אש הומניטרית של האו"ם והפסקת אש הומניטרית של הצלב האדום. הצעדים הללו, יחד עם השיחות האישיות שקיימנו עם מנהיגים רבים בעולם, הניחו את התשתית המדינית שבזכותה אנחנו מקבלים בימים אלה אשראי בינלאומי לפעולה. זה אף פעם איננו דבר מובן מאליו, צריך להשקיע בזה. אנחנו זוכים היום להכרה מצידן של ארצות הברית, קנדה, גרמניה, בריטניה, צרפת, מדינות רבות אחרות וחשובות נוספות, בזכותה של ישראל להגן על עצמה ובזכותנו להחזיר את השקט והביטחון ליישובינו ולאזרחינו. לפני שעה קלה שוחחתי פעם נוספת עם הנשיא אובמה, הודיתי לו על תמיכתה של ארצות הברית בישראל בעת הזאת. בזכות ההיענות שלנו להפסקת האש, אי אפשר לטעון שישראל היא זו שבחרה בהסלמה, ועל כן החמאס הוא זה שנושא באחריות לתוצאות שנובעות מתוקפנותו. אנחנו עושים כל מאמץ לא לפגוע בתושבי עזה, ואילו החמאס עושה כל מאמץ שתושבי עזה ייפגעו. אנחנו מצרים על כל פגיעה בחפים מפשע, אבל ככל שאלה נפגעים, האשמה מוטלת על החמאס ועל החמאס בלבד. החמאס בנה שני מערכים אסטרטגיים כדי לפגוע במדינת ישראל. המערך הרקטי ומערך המנהרות. צה"ל פגע משמעותית בשני המערכים הללו. פעולת צה"ל, גם בהגנה וגם בהתקפה, נטרלה את האפקטיביות של מערך הרקטות. החמאס חשב שבאמצעות המערך הזה הוא ישבור את העורף שלנו. וכמובן, כיפת ברזל ירתה את רוב הרקטות שהוא ירה לעבר ערינו. אנחנו השקענו בזה הון עתק, וזה מוכיח את עצמו. וגם חיל האוויר תקף ותוקף, משמיד, מאגרי טילים ורקטות ומערכי ייצור רבים של רקטות ברצועת עזה. וצה"ל כמובן עדיין עסוק בביצוע המשימה הזאת. ובאשר למנהרות, הפעולה הנוכחית פוגעת באופן משמעותי ביכולת התקיפה התת-קרקעית של החמאס נגד מדינת ישראל. אני מבקש להביע הערכה עמוקה לכל החיילים ולכל המפקדים שמשתתפים בלחימה, ובכלל זה לאנשי המילואים שהשאירו משפחות, השאירו את הבית מאחור והתגייסו למערכה. אני מבקש להביע הערכה מיוחדת לרמטכ"ל, רב-אלוף בני גנץ, שמוביל את צה"ל בבטחה. הוא ביקש עכשיו להיות עם האנשים בדרום, ושר הביטחון ואנוכי כמובן אישרנו לו זאת. אנחנו מאחלים לו, למפקדי צה"ל ולחיילי צה"ל, את כל ההצלחה שאנחנו יודעים שהיא דרושה לעם ישראל. יחד עם הרמטכ"ל ושר הביטחון, אנחנו עובדים יחד כשלנגד עינינו אותה מטרה, אותה תכלית. אנחנו פועלים כתף אל כתף על פי תוכנית סדורה ושיטתית בקרב הנוכחי נגד הטרור, שהוא חלק מהמערכה ההיסטורית שלנו נגד הטרור, שמנסה לפגוע בנו
מאז הקמת המדינה. בכל קרב, בכל מערכה, יש אירועים מורכבים וקשים, וכך גם במערכה הנוכחית. אבל יחד עם זאת, הפעולה הצבאית מתקדמת כמתוכנן, והיא תתרחב ככל שידרש, עד שהשקט ישוב לאזרחי ישראל. כשיצאנו לדרך, ידענו וגם אמרתי, שזו יכולה להיות מערכה ממושכת. אבל מתולדות עמנו, אנחנו יודעים אמת פשוטה. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו גאים בחיילים הגיבורים שלנו. בעזרת השם, בעזרתם, נעשה ונצליח. ערב טוב. בראשית דבריי אני מבקש למסור את תנחומיי למשפחות לוחמי צה"ל והאזרח הישראלי שנהרגו במהלך הקרבות היום ומאז יום חמישי במערכה נגד הטרור בעזה. הכאב הוא עצום, כל נופל הוא עולם ומלואו, חיים צעירים שנגדעו בטרם עת, משפחות שמבכות את בניהן, מדינת ישראל מחבקת אתכן, משתילים והרקטות מאז תחילת המבצע. ברצועת עזה נלחמים היום טובי המפקדים והלוחמים של צה"ל על מנת להסיר את איום הרקטות, הטרור והמנהרות. לוחמי רגלים ושריון, תותחנים והנדסה, טייסי חיל האוויר ואנשי חיל הים, תומכי לחימה, חיילי חיל המודיעין, חיילים בסדיר ובמילואים ואנשי שירות הביטחון הכללי. הנופלים וחבריהם פעלו ופועלים כדי להשיב את השקט והביטחון לאזרחי ישראל. הם נכנסו למערכה כשהם מחויבים, מקצועיים, נחושים ומבינים את גודל המשימה. הם הצליחו להרוג עשרות מחבלי חמאס וארגוני טרור אחרים בשטח בנוי מורכב, לסכל פיגועי מנהרות, כבר 14 מהן, חדירה ושיגורי טילים ורקטות שחמאס תכנן לבצע. המחיר שאנו משלמים לדאבון הלב הוא כבד, זהו מחירה הכואב של המלחמה. אנו נלחמים נגד ארגון טרור רצחני ששם לו למטרה להרוג בנו ולא נרתע מהמשך הלחימה בו. חמאס משלם כבר מחיר כבד מאוד וישלם מחיר כבד מאוד, ואנו נמשיך ונקה בו באופן קשה ביותר. נמשיך להרוג מחבלי חמאס וארגוני טרור אחרים, נמשיך להשמיד מנהרות, תשתיות טרור, אמצעי לחימה, מרחבי שיגור, טילים, רקטות, מתקני ייצור, ונפגע במוסדותיו של החמאס והארגונים האחרים. אנחנו פועלים על פי תוכנית סדורה שתוכננה על ידי צה"ל בהנהגת הרמטכ"ל ושאושרה על ידי ראש הממשלה, אנוכי ושרי הקבינט. חמאס הוא אחראי למתרחש בעזה. הוא אחראי לכל אדם שנפגע ולכל בניין שקרס. הוא הביא על עצמו ועל עמו את המתרחש כעת, ואם לא יתעשת, יוסיף ויספוג. אנו מצטערים על כל תושב עזה שנהרג לאחר שנקלע לקרב, או בעת שהשתמשנו היום באש כדי לחלץ את פצועינו ומתינו. זו לצערנו התוצאה של מציאות בה חמאס וארגוני הטרור האחרים מסתתרים מאחורי האוכלוסייה שלהם כמגן אנושי, חופרים מנהרות טרור רבות בתוך שכונות צפופות דוגמת סג'איה, שם גילו לוחמי צה"ל עיר תת-קרקעית של מנהרות טרור שיעדן יישובים בישראל ועשרות מחבלים בתוכן. ראש הממשלה ואני מעניקים גיבוי מלא ללוחמים ולמפקדים בשטח בפעילותם. ביקרתי במהלך היום את הכוחות בשטח, פגשתי מפקדים ולוחמים שכואבים את נפילת חבריהם, אך גם נחושים לבצע את תפקידם, להגן על אזרחי ישראל ולטפל באיום המנהרות, כדי לאפשר לתושבי נתיב העשרה ונחל עוז, נירים ועין השלושה, סופה וחרם שלום, ושאר היישובים בעוטף עזה, לחיות ללא החשש שהאדמה תפצה את פיה.
נכונו לנו עוד ימים ארוכים של לחימה. עלינו לנשוך שפתיים ברגעים הקשים ולגלות אורך רוח וסבלנות. איננו נשברים ואיננו נרתעים. נמשיך לפעול ביד קשה עד להסרת איום המנהרות וירי הטילים והרקטות. נמשיך לעשות זאת כדי להשיב את השקט והביטחון לאזרחי ישראל. אנו מודעים למורכבות המשימה ולגודל האחריות על כתפינו. אני מבקש שוב להודות לכם בשמי ובשם ראש הממשלה, אזרחי ישראל, תושבי הדרום בפרט ושאר האזורים בכלל, על העמידה האיתנה. דעו כי אנו עושים הכל כדי להשיב את השקט והביטחון, ונעשה זאת. דעו כי אתם מעניקים לנו את הכוח להמשיך במשימה עד השלמתה.